אם אתה אומר, אני לא שופט את העולם, זה גם סוג של שיפוטיות. האם אני שופט את העולם או לא? תשובה כן. אז זה גם סוג של שיפוטיות. לא? אז מה ההבדל בין לא לשפוט, שלא יהיה לי שיפוטיות לעולם? לבין זה שאני כן יש לי שיפוטיות לעולם? לפי מה שאתה מבין, אין הבדל. לפי מה שאתה מבין, שלא תהיה לי שיפוטיות ו... שתהיה שיפוטיות זה אותו דבר. לפי מה שאני מבין? לפי מה שאתה מבין את המושגים האלה, אתה חושב על אותו דבר, רק קראת לו בשני שמות שונים. ולפי מה שאתה חושב? אז יש שיפוטיות שאתה מביע את דעתך על העולם, ויש אין שיפוטיות שאתה לא מביע את דעתך בכלל, אין לך דעה. אבל גם אין לך דעה שאין לך דעה, כי גם להגיד, אני אין לי דעה, זה גם כן דעה. לפי המושגים שלך אתה רוצה לעבור משיפוטיות אחת לשיפוטיות אחרת. משיפוטיות של שופטת לשיפוטיות של לא שופטת. אז איך מגדירים שיפוטיות שלא קיימת בכלל? איך מגדירים? כן. לא יודע, תשאל אותו איך הוא מגדיר, מה אתה שואל אותי? איך אתה מגדיר? איך אני מגדיר? מה זה משנה איך אני מגדיר? משנה לי. למה משנה לך מה אני חושב? באמת. באמת, מה אכפת לך מה אני חושב? כן, בשביל באתי לשאול אותך. אבל אתה רוצה לדעת מה אני מגדיר? מה זה משנה מה אני מגדיר? איך מגדירים שיפוטיות? מי מגדיר? איך מישהו מגדיר? איך מישהו מגדיר? יש אנשים שמגדירים שיפוטיות כמערכת החוק במדינה. אמרת לפי השיפוטיות, לפי ההגדרות שלי. איזה עוד הגדרות יש? הגדרות שונות. אז איך מגדירים או איך אפשר להגדיר שונה? איך? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אתה? אתה יודע מי אתה? אתה יודע מי אתה? כן. ומה אתה רוצה? אני רוצה להבין איך לא שופטים בכלל את העולם. אוקיי. כל פעם שאתה, יש לך שיפוטיות על העולם, שיש לך איזה, מה זה שיפוטיות? מה זה לשפוט? להגיד אם זה טוב או רע, נכון? כן. אתה מסכים איתי שאתה אומר אם זה טוב או רע, זה נקרא לשפוט, נכון? כל פעם שאתה רואה משהו בעולם שהוא טוב או רע, תשאל את עצמך, אני בטוח שזה טוב, אני בטוח שזה רע. מי אמר שזה טוב, אולי זה רע, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב, אתה תראה שבסוף לא תשפוט יותר את העולם. זהו. הבנת? אם אני עדיין אשפוט בסוף. זה אומר שיש דברים שאתה עדיין חושב שהם טובים או רעים. מה, אתה צריך לראות האם באמת אני חייב לחשוב שזה טוב? האם אני חייב לחשוב שזה רע? אם אתה תגלה שיש דברים שאתה חייב לחשוב שהם טובים או רעים, מסקנה, אי אפשר להיות בלי שיפוטיות. הבנת את התשובה? מה, זה ברור, כי אתה לא מקשיב. אם אתה מסתבט. לא אמנתי מההתחלה מה אתה רוצה. מה, אני רוצה? כן. אני לא רוצה כלום. טוב, בקיצור, אם הבחור הזה יהיה יותר רציני, אז הוא ייקח דבר שהוא חושב שהוא טוב, דבר שהוא חושב שהוא רע, ישאל מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, אני חייב לחשוב שזה טוב, חייב לחשוב שזה רע. אם התשובה תהיה כן, אני חייב לחשוב שזה טוב, או אני חייב לחשוב שזה רע, הוא צריך לשאול את עצמו אם אני בטוח שזה מה שאני חייב לחשוב, ולא משנה כמה אני אתאמץ, אני אמשיך לחשוב את זה. אם התשובה תהיה כן, לא משנה כמה אני אתאמץ, אתה תמשיך לחשוב שזה רע או טוב, במילה זה אומר שאין לך אפשרות להגיע למצב של אין שיפוטיות. זה הכל, כי מספיק שיש מחשבה אחת שאתה חושב זה טוב או רע, זה נקרא שיפוטיות, ואם אתה בטוח שאין לך אפשרות את המחויבים של הטוב והרע לשנות אותם, מסקנה, אתה חייב להישאר בשיפוטיות. אני טוען שאם תעשה את זה, תצליח לצאת מזה. אוקיי, שאלה. לא, כן. אין בשביל לא לשפוט בכלל את העולם, האם צריך להיות, לא להיות קיים? לא. אפשר להיות קיים ולא לשפוט את העולם בכלל? כן. 0% שיפוטיות? כן. איך זה יכול להיות? למה שזה לא יהיה ככה? האם אני קיים, אני מחויב שאני אשפוט עולם. למה? כל המשמעות של של הקיימות זה שאני שופט עולם. מי החליט את זה? אתה עכשיו? לא, ככה זה נראה. למי זה נראה? מי? אז מי אמר שזה נכון? זה היגיון. איזה היגיון? מה זה קיים אותו? אתה שואל אותי? כן. הקיר קיים? כן. הוא שופט אותך? כן.
לא, אז מה אתה רוצה? אתה מתכוון להגיד שקיום שבו שופטים לא יהיה יותר. נכון, זה מה שביקשת. אתה אמרת, אני רוצה להיות קיים בלי לשפוט, נכון? זאת אומרת, שאתה רוצה לוותר על קיום מסוג קיום שבו שופטים. זה מה שביקשת, לא? כן. אם זה מה שאתה רוצה, זה מה שזה. אתה לא יכול להגיד, אני רוצה, אני לא רוצה יותר להיות קיים עם שיפוטיות, אני רוצה קיים בלי שיפוטיות, ואז אני אגיד לך, אוקיי, זה שם. תגיד, לא, אבל מה, אבל אני לא יהיה קיים עם שיפוטיות, אבל זה מה שאתה רוצה. אז אפשר ב... אפשר, כן. לא. אפשר, אפשר. אז מה, מה זה 0% שיפוטיות? יכול להיות גם? שאתה לא יודע, שאתה לא יודע מה זה טוב, אתה לא יודע מה זה רע. שהמילה טוב ורע אין להם משמעות עבורך. הוא חייב שאני לא אקיים אבל. למה? כי אני לא אעשה שם פעולה. אוקיי, לה זה בטוח? היית פעם רובוט עושה פעולות? כן. והוא מבטיל בין טוב לרע לדעתך? אוקיי. מחויב שמי שלא מבדיל בין טוב לרע לא עושה פעולות? מחויב? למה? כי ככה החלטת? לא, ככה זה הגיוני. למי זה הגיוני? לי, בסדר. לי זה לא הגיוני. אז איך הוא עושה פעולות אם הוא לא מבדיל בין איש לטוב לרע? איך הגשם יורד אם הגשם לא אכפת לו אם הוא ירד או לא? איך זה יכול להיות? ראית פעם גשם יורד? כן. הגשם אכפת לו אם הוא יורד או לא יורד? לגשם עצמו, לטיפות אכפת? אבל לגשם עצמו אין... מה אני שאלתי? אכפת לו אם הוא יורד או לא יורד? אכפת לו אם הוא יורד או לא יורד? אז איך הוא יורד, אם לא אכפת לו אם הוא יורד או לא יורד? אז זה יכול להיות. כי אין לו קיימות בפני עצמו. אתה אמרת, אם הוא לא מבדיל, איך הוא עושה פעולה, נכון? יש הרבה דברים שעושים פעולות בלי שהם מבדילים. אבל הוא לא עושה את הפעולה עצמה. הפעולה קורית פשוט, אם הוא לא עושה את הפעולה. אז לא הבנתי, מה אתה רוצה? אתה רוצה מה בדיוק? כרגע, כשהפעולות שאני עושה, אני עושה אותן. אתה עושה אותה. הגשם... אתה אומר, זה לא קורה מעצמו, זה מה שאתה טוען. כן. אוקיי. הגשם יורד מעצמו. זה ההבדל בין הגשם. זה מה שאתה חושב. אתה חושב שמה שאתה עושה לא קורה מעצמו, ואתה חושב שהגשם קורה מעצמו. כן. אוקיי, שזה נכון בהכרח? נניח. כן. אז? אז איך אני מגיע למצב? בשביל ש... אתה שואל כזאת שאלה בעצם, אתה שואל איך אתה יכול להגיע למצב שלא תהיה לך שיפוטיות ושעדיין תהיה לך שיפוטיות לעשות דברים אם אתה חושב שהם טובים או רעים, נכון? לא, איך אני... איך לא תהיה לי שיפוטיות והכל יקרה מעצמו? איך אני הופך להיות כמו גשם? אולי כבר עכשיו זה ככה. כאן יכול להיות, לא? אבל אני מרגיש שאני עושה את הדבר. וזה אומר שזה נכון? אולי גם זה שאתה מרגיש שגם זה קורה מעצמו. אני הבנתי שאתה מרגיש שאתה עושה את הדבר. שאלתי, אולי גם זה קורה מעצמו. אולי זה לא משקף את האמת. אולי כל מה שאתה עושה זה קורה מעצמו בכל מקרה, ואתה גם מרגיש שאתה עושה את זה, וגם זה קורה מעצמו. אבל כל עוד אני מרגיש שאני עושה אותם, אז יש הבדל בין זה שאני עושה אותם. טוב, איך אני מפסיק להרגיש שאני עושה אותם? למה אתה רוצה להרגיש, למה אתה רוצה להפסיק להרגיש שאתה עושה אותם? למה אני רוצה להפסיק להרגיש שאני עושה אותם? אתה לא רוצה להרגיש שאתה עושה את הפעולות? כן. למה? אז תבדוק, אתה עושה את הפעולות? ולמה אתה עושה אותם? למה אני עושה אותם? יש לו מרגיש טוב. אתה יכול לא לעשות את הפעולות? כן. נראה אותך לא עושה יותר פעולות. מה? אז נראה אותך לא עושה יותר פעולות. אתה מסוגל? מה? אבל אמרת שאתה עושה אותם, אז תפסיק אותם. לא. לא? למדתי, אתה אומר שאתה עושה משהו ואתה לא יכול להפסיק אותו. זה לא נראה לי פה רציני מה שאתה אומר.
אני מעדיף לחשוב שאתה פשוט לא עושה אותם וזהו. או כי אם אתה עושה אותם, אז למה אתה לא יכול להפסיק אותם? הבנתי, אין לך אפשרות להפסיק אותם, אבל אתה מחליט אם לעשות אותם או לא. טוב, הלאה, מה עוד? מה השאלה הבאה? טוב. זה הבנו את הנושא? הבנו את הנושא? אתה הבנת את הנושא? בסדר. רגע, מה בסדר? הבנת את הנושא או לא? מה נתן לי בסוף השאלה? על איזה שאלה? איך אני מפסיק להרגיש שאני עושה את הפעולות? זה השאלה? כן. אוקיי. אתה עושה את זה, הנה, על ידי שתנסה להפסיק לעשות אותם ותראה שאתה לא מצליח, אז תגלה שאתה לא עושה אותם מלכתחילה. זה שאני לא מצליח להפסיק, זה לא אומר שאני לא... תקשיב. אם עכשיו מישהו תופס לך את היד, קושר לך אותה, אתה לא יכול לזוז, בסדר? כן. אתה אומר לו, אני יכול לזוז. אני מחליט. איך יודעים אם אתה מחליט או לא? אני תנסה להזיז את היד שמאלה. אם אתה מצליח, סימן שתלוי בך. אם לא, לא תלוי בך. ולך מתחום השיפוטיות והסיפור עם השיפוטיות, הבנת אותו פה? למה נגיד? מה בסדר, אתה יודע? קיבלת תשובה או לא קיבלת תשובה? לא, אחר כך תגיד שלא ענית לך. רגע, מחויב שאני... לא, זה לא מחויב, זה לא מחויב. יש הבדל בין להרגיש שאני עושה את הפעולה ובין להרגיש שאני לא עושה אותה? כן. איפה עדיף להיות? זה לא משנה. אבל יש הבדל ביניהם? כן. ואפשר לעבור ביניהם? כן. זה לא משנה איפה להיות? לא. מה עדיף להיות, קיים או לא קיים? לא משנה. מה? לא משנה. מה עדיף לדעתך, מה עדיף להיות? שזה לא משנה. לפי דעתך זה לא משנה? אבל בקיימות יש סבל. אז, מה השאלה? אז מה עדיף, לא לסבול או לסבול? מה אתה חושב? עדיף לא לסבול. אוקיי, אז מה השאלה? מה דעתך? למה אתה שואל אותי? אבל אתה חושב את מה שאתה... אני חושב, אני רוצה לדעת את דעתך. בקיימות יש רק סבל? או גם עושר? יש גם עלה. יש גם עלה. אז מה עדיף? עדיף סבל או כלום? או סבל ועושר או כלום? מה עדיף? מה דעתך? דעתי שזה לא משנה. שזה לא באמת משנה. זה יותר מדויק. לא משנה? זה משנה, אבל זה לא באמת משנה. זאת התשובה. זה לא משנה אם להיות קיים או לא להיות קיים? זה משנה, אבל זה לא באמת משנה. אם אני חושב, אם אני חושב, אז משמע אני קיים. אוקיי, אז? אם זה נכון לך? לא. אם אני יכול לחשוב ולא להיות קיים? כן. המחשב חושב? כן. הוא קיים? כן. לא. מה אכפת לך? לא, הוא לא קיים. לפי מה בחרת לו את התשובה? הוא אמר, אני חושב משמע אני קיים. האם זה נכון? כאילו, האם זה מחויב? לא. האם יכול להיות ש... כן, כי אם אני אגיד לו לא, זה אומר שיש מחויב. אז בוא נלך על הקו של הכל אפשרי. אז אפשרי שאתה תחשוב בלי להיות קיים. ואז המילה, זה שאתה חושב, זה לא אומר שאתה קיים. לא בהכרח אומר. האם, אם אני ארגיש שאני לא קיים, האם אני אסבול פחות? אם אתה, מה? אם אני ארגיש שאני לא קיים. אתה תרגיש שאתה לא קיים? אתה תרגיש שאתה לא קיים? אם אני ארגיש שאני לא קיים. אז תהיה קיים או לא תהיה קיים? מה? מי ירגיש?
Okay. אם אני אסבול ולא אסבול בו זמנית, אז האם תוך כדי שאני לא ארגיש שאני סובל, האם אני גם ארגיש שאני סובל? בקיצור, בשביל... עד עכשיו סתם דיברנו? מה זה בקיצור? נו? בשביל לא להבדיל בין יש לי, מוכרח לא להיות קיים, אני מוכרח לא להיות קיים. לא? איך אני יכול, אני לא מבין איך אני יכול להיות קיים, ולא להבדיל בין יש לי. למה לא? למה זה לא הגיוני? למה אתה חושב שזה לא הגיוני? אולי זה כן הגיוני. אה? אולי זה כן הגיוני. לא... אני דרך אגב לא מבין משהו אחר. אני לא מבין, אם אתה חושב שזה לא הגיוני, אז למה אתה שואל? כן, אתה מדבר על זה. אתה הולך לבית משוגעים ומנסה להבין את המשוגעים? אתה עושה כזה דבר? לא, אז אני אומר לך, אם אתה חושב שזה לא הגיוני, אז למה אתה שואל אם זה אפשרי? אתה אומר, זה לא הגיוני. להיות קם ולא להבדיל בין יש לי, אז למה אתה שואל אותי אם זה אפשרי או לא? זה לא הגיוני, למה אני שואל שאלה משהו לא הגיוני? אתה חושב שזה הגיוני? אה? אתה חושב שזה הגיוני? מה אתה חושב? למה אתה חושב על משהו שהוא לא הגיוני ואתה עדיין שואל עליו? אם אתה חושב שזה לא הגיוני, למה אתה שואל על השאלה? אז מה, יש הרבה אנשים שמדברים על דברים לא הגיוניים ואתה לא שואל. אז תסביר על מה אתה מדבר. למה אני צריך? מה אכפת לך מה אני מדבר? מה עשית לך מה אני מדבר? אתה מדבר על דברים לא הגיוניים. נו, ו? אז אני רוצה לשאול אותך למה אתה מדבר על... למה אתה רוצה לשאול אותי למה אני מדבר על דברים לא הגיוניים? מה עשית לך? מה אכפת לך מה אני מדבר על דברים לא הגיוניים? מה זה משנה לך? מה, יכול להיות שההיגיון שלך לא צודק? יכול להיות. אז אתה לא בטוח. אז אתה אומר, זה הגיוני, אבל אני לא בטוח שההיגיון שלי צודק. אז אין משמעות לזה שזה הגיוני. או לא הגיוני, אבל... אני רוצה להצלח. אתה לא יכול להגיד זה הגיוני, אני בטוח במשהו... טוב, אני לוקח את המילים שלי בחזרה, אני רוצה להבין איך זה הגיוני. למה שזה לא יהיה הגיוני? אוקיי. בשביל להבדיל בין יש להם... תגיד לי, יכול להיות שיהיה פה בחדר... כיסא? כן. איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני. למה לא? יש כיסא. מה, אני לא מבין. תסביר לי למה זה הגיוני. מה זאת אומרת? אני מבדיל בין כיסא ולא כיסא. איך יכול להיות שבחדר הזה יהיה פה כיסא? איך זה יכול להיות? תסביר לי את ההיגיון בזה, איך זה אפשרי בכלל? אני יודע שיש כיסא, מה זאת אומרת? לא, אוקיי, ופיל יכול להיות פה? פיל קטן יכול להיכנס לפה? איך זה יכול להיות שיהיה פה פיל קטן? אני מביא אותו, אז... אבל איך זה הגיוני שתביא אותו? איך יכול להיות פה פיל קטן? למה לא? מה ההיגיון? מה זה למה לא? למה כן? איזה היגיון? אני לא מביא את ההיגיון. אני לא מבין איזה היגיון יכול להיות שפיל יהיה פה. אני אסביר לך, פילים קיימים? פילים קיימים? כן. החדר הזה קיים? כן. אז הפיל יכול להיות בתוך החדר. למה? מה זה היגיון זה? היגיון ששתיהם קיימים. מים חמים קיימים? כן. מים קרים קיימים? כן. יכול להיות מים חמים ומים קרים ביחד? כן. באמת? שהם יהיו חמים וקרים ביחד, יכול להיות כזה דבר? לא מעובד. צבע שחור יכול להיות? כן, צבע לבן יכול להיות? אפור. הם יכולים להיות ביחד שחור ולבן? אפור. אה? יכולים להיות אפור. אבל לא שחור ולבן, אז זה כבר לא שחור ולבן. יש מרחב בתוך החדר ויש את הפיל שם. אבל זה לא הגיוני, תסביר לי למה זה הגיוני שיוכל להיות משהו בתוך משהו, איזה היגיון יש בזה? איזה היגיון, איך אתה מצליח לחשוב שמשהו יכול להיות בתוך משהו, איזה היגיון יש בזה? שמשהו יכול להיות בתוך משהו? כן, איזה היגיון יש בזה? זה עובדה שקיימת. אבל לא בפילים. למה לא? אתה ראית פעם פיל בתוך החדר הזה? לא. נו, אז אתה רואה? זה לא עובדה שקיימת. אני לא מבין את הנקודה שלך. מה? אתה, השאלה היא, האם אני צריך להסביר למה זה לא הגיוני, או אתה צריך להסביר למה זה כן הגיוני? מי צריך להסביר? לדעתך? אתה צריך להסביר למה זה הגיוני. למה? אני אומר שזה לא הגיוני, אבל שיהיה פה פיל. אני אומר שזה לא הגיוני ש... אני אשאל אותך שאלה, אתה אומר לי זה לא הגיוני, אני אומר לך למה זה לא הגיוני, אתה אומר לי תסביר לי למה כן, תסביר לי למה לא. אני אסביר לך טוב, אני אסביר לך למה לא. תסביר לי למה לא יפה, הנה. אני מבדיל בין יש להם. יפה. אני מאמין לך, כרגע. בשביל לא להבדיל בין יש להם, אני צריך... בשביל לא להבדיל, בשביל שאתה לא תבדיל. בשביל שאני לא אבדיל, לא יהיה בין יש להם, אני צריך להיות לא קיים. איך אתה יודע את זה? ניסית, בדקת, ראית? כי אם אני לא מבדיל בין יש להם, אז אין הבדיל בין שום דבר לשום דבר. אוקיי.
ואם אין משום דבר, משום דבר, אז אין הבדל בין זה שאני קיים לזה שאני לא קיים. אז זה אומר שאתה לא קיים? זה הופך אותך ללא קיים? לא, אם אני לא מבדיל בין איש להם, זה אומר שאני גם לא קיים. למה? כי אין מי שיבדיל. אין מי שיבדיל? למה? אם עכשיו נגיד עיוור לא מבדיל בין צבע לצבע, הוא לא מבדיל בין אור לחושך, זה אומר שאין אור וחושך? לא, אבל אין מי שיבדיל. אם לא היה אנשים בעולם, אם לא היה אנשים בעולם, לא היה שמש? איזה מחשיבה זאת? אם אין שום בן אדם בחדר מדרגות, זה אומר שבחדר מדרגות אין אור? לא הבנתי. מה הקשר בכלל? זה מה שאתה אומר. אם אין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. אבל יש הבדל, למה אין שום הבדל? מה זה אם? יש הבדל או אין הבדל? מה אתה חושב? אני חושב שיש הבדל. גם אני חושב שיש הבדל, אוקיי, אז מה השאלה? מה ההבדל בין... מה ההבדל בין יש להן? מה ההבדל בין להבדיל בין יש להן ולא להבדיל בין... שפה מבדילים, איפה לא מבדילים? למה אתה חושב שאם לא תבדיל בין יש להן לא תהיה קיים? שיבדיל. אני אבדיל. אתה לא תבדיל, אני אבדיל. אני אחליט אם אתה קיים או לא. אם אני לא מבדיל בין יש להם... זה אומר שאתה לא מבדיל בין יש להם. מה זה קשור אליו? אני יכול עדיין להבדיל. אם אני לא מבדיל בין יש להם, זה אומר שאני לא אקיים. למה שלא תהיה קיים? יש לי שאלה, העת הזה מבדיל לי בין יש להם? זה אומר שהוא לא קיים? אני מבדיל אם הוא קיים או לא, והוא לא מבדיל אם הוא קיים או לא. מה הבעיה בזה? לא, לא הבנתי. אולי אתה לא הבנת? למה אתה שאני הבנתי? אולי אתה לא הבנת? לא משנה, מישהו לא יודע. הרבה, אמרת שאני לא הבנתי. יש לי שאלה, היית זה, מבדיל בין יש להן לדעתך? אם הוא מבדיל בין יש להן, כן. הפיל שנמצא פה מבדיל בין יש להן או לא? לא. יפה, הוא לא מבדיל, הוא לא נמצא פה, הוא לא מבדיל, נכון? כן. אבל אני עדיין יכול לדעת שהוא לא פה, נכון? כן, זאת אומרת לא שאני פה. יכול לדעת שהוא לא פה, למרות שהוא לא מבדיל אם הוא פה או לא פה. אתה קיים. נכון. אז בשביל לא להבדיל בין יש להם מוכרח לא להיות קיים. עוד פעם, מה? בשביל לא להבדיל בין יש להם מוכרח שבן אדם לא יהיה קיים. למה? כי אם הוא לא מבדיל בין יש להם, אז מה המהות של הקיום שלו? העת קיים? כן. אם הוא לא יבדיל, אם הוא לא יודע שהוא קיים, זה אומר שהוא לא קיים? מה זה אומר? אם הרי טורף אותך, בסדר? כן, מה שאמרת נכון. אם הרי טורף אותך והורג אותך, ואחר כך אוכל את הגופה שלך, ואני אגיד שהוא הרג אותך ואתה כבר מת, בסדר? נניח. עכשיו, מה המשמעות שלך? שהוא עדיין יכול לאכול אותך. יש לו ארוחה. לא, אני לא קיים אותך. למה אתה לא קיים? הרי אוכל אותך, הוא סבל בזכותך עכשיו. אני לא מרגיש את הקיום שלי. אתה לא מרגיש, אבל אתה קיים עדיין. אז אני כבר לא מבדיל בין יש להם. אתה לא, אבל זה לא אומר שאתה לא קיים. אני לא מרגיש את הקיום של עצמי. אתה לא, נו, אז. טוב, אז מההתחלה. מההתחלה, יפה. בשביל לא להבדיל בין יש להם, מוכרח לא להבדיל שאני לא ארגיש את הקיום של עצמי. כן. אה? כן, מוכרח. זה לא אומר שלא תהיה קיים, זה אומר שאתה לא תבדיל בין כאן ולא כאן, כי אם אתה לא מבדיל בין יש להם, אז אתה לא יכול להבדיל בין יש אני לאין אני. נכון, זה מוכרח. לא, זה לא שאני לא אבדיל בין יש להם, אני... אז בין מה למה? בין קיים ללא קיים. בין אני קיים ללא קיים. אני לא אבדיל בין... אני קיים. אני בכלל לא ארגיש את הקיים שלי. למה זה מוכרח? לא, זה לא מוכרח. למה? לא יודע, למה אתה אומר שזה מוכרח? אני לא ארגיש את הקיום שלי. למה שלא תרגיש את הקיום שלך? למה, מה, בשביל להרגיש את הקיום אתה חייב להבדיל בין יש להם? בשביל להרגיש להבדל בין יש להם, אני מוכרח לא להרגיש את הקיום שלך. למה? למה לא יכול להיות מצב שמישהו יהיה קיים,
שירגיש שהוא קיים, ועדיין לא יבדיל בין השלם. למה לא? אתה לא יכול להרגיש את הקיים בלי יבדיל בין השלם? לא. יש לי שאלה, אתה יכול להרגיש את הקיים? יש לי שאלה, רגע. אתה מרגיש את הקיים עכשיו? כן. אוקיי. אתה יודע שיש בטבע חושים שאין לך אותם? נגיד לכלב, יש חושים שאין לך אותם. עכשיו אני לומד אותך. אין לו חושים שאין. יש לו אולי חושים את החזקים. אוקיי, יש לו חושים שונים. אולי יש לו. יש לו חושים שאתה לא מבדיל. אוקיי. עכשיו, זה שאתה לא מבדיל בין הצלילים שהכלב מבדיל, זה אומר שאתה לא קיים? אתה קיים, ואתה לא מבדיל. אתה תהיה קיים, ואתה לא מבדיל בין השלם. מה, אתה חייב להבדיל בין השלם? אתה קיים, מרגיש שאתה קיים, ואתה לא מבדיל בין השלם. מה הבעיה? אין בעיה, אתה לא תרגיש שום הבדל בין השלם, ועדיין תרגיש את הקיים, למה לא? דרך אגב, אם תשימו לב מה קרה פה בעצם בשיחה, הוא התחיל מקיים או לא קיים, ואז הוא הבין שהוא יכול להיות קיים ולא להבדיל, אבל הוא לא יכול, אבל אז אמרנו להרגיש את הקיים. יש הבדל בין להיות קיים לבין להרגיש את הקיים, יש שניים שונים. ועכשיו אנחנו מדברים על להרגיש את הקיים. הלאה. אז מה המשמעות של זה שאני... מה המשמעות של הקיום, של הרגשת הקיום שלי, אם אני לא מבדיל בין ישלם? מה המשמעות של הרגשת הקיום שלך, אם אתה מבדיל בין ישלם? המשמעות היא שיש דברים שאני כן, ויש דברים שאני לא. נכון, אז אם אתה לא מבדיל בין ישלם, אז עדיין יש דברים שאתה כן ויש דברים שאתה לא. אתה אומר, אני קיים ולא לא קיים. מה? אני לא מבדיל ביניהם. לא, אתה לא מבדיל בין ישלם, אבל עדיין אתה מבדיל אם אתה קיים או לא. לא, אני לא מבדיל. אם אני לא יודע שאני קיים, אז אני גם לא יודע. אז אני לא יודע שאני... תראה, אם אתה לא קיים ב-100%, אז אתה לא יכול להבדיל בין... אין אפשרות להבדיל, נכון? אם אתה לא קיים, אתה לא יכול לעשות כלום, נכון? אם אתה לא יודע שאתה קיים, אתה לא מרגיש שאתה קיים, אז אתה גם לא יכול להבדיל בין ישלם. נכון, למה? כי אם אתה לא מרגיש את הקיים, אז אתה לא יכול להרגיש... זה מה שאני אומר. לא, אבל אתה אומר אחרת. אתה אומר שאין אפשרות להרגיש את הקיים בלי להבדיל בין ישלם. אתה מבין את ההבדל? תסתכל. מי שלא קיים, לא יכול להבדיל בין ישלם. אבל האם זה אומר שמי שלא מבדיל בין ישלם חייב לא להיות קיים? מי שמת, לא מי שמת, לא צריך לאכול. אבל מה זה אומר? שבשביל שאתה לא צריך לאכול אתה חייב למות? לא. הבנת? כמה שאני אוכל. אתה מבין את הנקודה. זה נכון שמי שלא קיים, הוא לא יכול לעשות כלום, אז הוא גם לא יכול להבדיל בין ישלם, כי הוא לא קיים. זה נכון. אבל מה זה אומר? האם מכך זה הוכחה שבשביל לא להבדיל בין ישלם צריך להיות לא קיים? אולי אפשר לא להבדיל בין ישלם גם בלי לא להיות קיים? אולי אפשר להיות קיים ועדיין לא להבדיל בין ישלם? אני לא מבין איך זה הגיוני. למה שזה לא הגיוני? מה המשמעות של הקיום שלי? אם אני לא מבדיל בין ישלם. אתם הבנתם? מה הבנת אתה? זה לא מסובך, כן, אתה אחרון רק. נניח מוצאים לך את המוח מהראש, אתה עדיין קיים, אתה לא יודע שאתה קיים, ואתה עדיין קיים. זה לא קשור. אם אני מוצאים לי את המוח מהראש? אתה עדיין קיים, בלי מוח, לא יודע כלום. נגיד את הדומם, נגיד את הצמח. אם אני מת... לא, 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 על זה כבר דיברנו, על זה כבר דיברנו שהוא עכשיו מדבר על להרגיש את הקיים. לא משנה, תקשיב, ההיקש, עשית פה היקש לוגי לא נכון. אמרת, אם מישהו שהוא ככה, אז הוא ככה, אז בשביל ככה צריך ככה. אני עדיין חושב ככה. שמה? שאם, שמוכח, שאם אני לא מרגיש שאני קיים, מוכח שאם אני לא מבדיל בין ישלם, מוכח שאני לא ארגיש שאני קיים. למה? זה מה שאתה חושב? כן. הבנתי, עכשיו למה אתה חושב את זה? תסביר. אל תגיד לי שקראת את זה בספר איפשהו. לא. אוקיי. אם אני לא מבדיל בין ישלם. כן.
כן. אז איך אני יכול להיות קיים? איך אתה יכול להיות קיים? איך אני יכול להרגיש שאני קיים? למה לא? אז מה אני ארגיש? אתה מרגיש שאתה קיים? מה הבעיה? אתה קיים, מה הבעיה? תהיה קיים, מה הבעיה? זה לא הגיוני. אני מבין, רק למה? תקשיב, כשמשהו לא הגיוני לך, אתה צריך להבין למה הוא לא הגיוני. לא רק לא הגיוני לי, מה זה לא הגיוני לי? בוא תנסה להבין למה. כן, אדוני. אתה צריך לשאול שאלה אחרת. האם כדי להיות קיים, האם חייבים להבדיל בין יש להם, כן או לא? האם כדי להרגיש שאתה קיים, צריך להבדיל בין יש להם, כן או לא? אם התשובה תהיה כן, זה אומר שאם אתה לא מבדיל בין יש להם, אתה לא יכול להרגיש שאתה קיים. אם התשובה תהיה לא, זה אומר שאתה יכול להרגיש שאתה קיים בלי להבדיל בין יש להם. הבנת? אם אני... הבנת? לא. עוד פעם, בשביל למצוא תשובה לשאלה הזאת, אתה צריך לשאול את עצמך, האם אפשר להיות קיים, האם אפשר להרגיש שאתה קיים, בלי להבדיל בין יש להן? האם הרגשת הקיום תלויה בהבדלה בין יש להן? האם עצם התחושה של אני קיים, האם היא תלויה בכך שאתה מבדיל בין יש להן או לא? אם התשובה תהיה כן, זה אומר שאם לא תבדיל בין יש להן, לא תוכל להרגיש שאתה קיים. אם התשובה תהיה לא, זה כן אפשרי. הבנת, אדוני? אני יכול... הבנת אותי? האם אני יכול לא להבדיל בין יש להם ועדיין... הבנת אותי? לא. אני אומר עוד פעם, אתה צריך לעשות הפוך. האם התחושה שאתה קיים, מה עומד מאחורה? מה זה התחושה הזאת? האם היא בעצם צורה של הבדלה בין יש להם, כן או לא? כן. למה? מה זה לא נכון? אני שואל, למה אתה חושב את זה? זה קיים וזה ישוון, זה שני מושגים שונים. קיים ולהבדיל בין יש להם לשתי מושגים שונים? כן. אתה חושב שזה אותו דבר? כן. למה? כי קיימות, המשמעות של הקיימות זה כן להבדיל בין יש להם. למה? ככה החלטת? כי זה משמעות של הקיימות. מה זה קיימות? קיימות זה להבדיל בין יש להם. מי החליט את זה? אולי קיימות זה לא להבדיל בין יש להם, זה רק להבדיל בין קיים ולא קיים בלי להבדיל בין יש להם. מי החליט? אתה תחליט עכשיו. אני אומר לך שהמשמעות של קיימות זה עצם ההבדלה בין קיים ולא קיים. יש ואין זה משהו אחר בכלל. אם אני נגיד יש פה פלאפון, כן. אני לא מבדיל בין יש פלאפון לאין פלאפון, אז יש פלאפון או אין פלאפון? יש. אם יש לנו פלאפון, אתה לא רואה... אם אני לא מבדיל בין... אם עיוור לא רואה את הפלאפון, זה אומר שאין פלאפון? שאין, אתה קיים. הוא היה צריך ללכת לכיוון אחר, מה זה קיים? עכשיו איך הוא יכול להוכיח? הוא יכול להגיד, תנסה להסביר לי מה זה קיים, בלי להשתמש במושג יש. או אין. קיים זה יש. נכון, אלא מה? שאז אני אגיד לו. הוא עוד לא יבין מה זה קיים, מה זה לא קיים. אבל קודם שאמרתי לו, אם אתה לא מבדיל בין יש להן, שנייה, קודם אמרתי לו, אם אתה לא מבדיל בין יש להן, אז אתה לא יכול להבדיל בין יש אני לאין אני. אמר לי, לא, מה פתאום, מה פתאום? אמרתי, אין בעיה, סהב, אז אני אגיד לך, אז אני אשלול. מה האמת? תקשיב, בשביל להגיד, אני קיים, בשביל להרגיש שאתה קיים, אתה צריך שאתה תהיה מסוגל להבדיל בין קיים ללא קיים, נכון? קיים זה יש, לא קיים זה אין. אם אתה לא מבדיל בין יש להן, אתה לא יכול להבדיל בין יש לי קיום לאין לי קיום, שזה יש אני, אין אני. הבנת? עכשיו הוא מאמין לי. למה? כי עשינו את הסשן, כי דילגנו. מי זה אלוהים? חכה רגע. חכה רגע. ולכן, בשביל לא להבדיל בין יש להן, בוא נגיד, אם לא תבדיל בין יש להן, לא תוכל לדעת שאתה קיים. כי אם אין הבדל בין יש להן, אז אין הבדל בין כאן ולא קיים, ואז אתה לא יכול לדעת שאתה קיים, כי אין הבדל בין כאן ולא קיים. אתה יכול להיות קיים, אבל לא לדעת את זה. בשביל, אם אני לא... ואם מישהו יגיד שקיים ויש ואין זה שני מושגים שונים, מה אמרו לו? טועה,
איך מסביר, איך מוכיחים את זה? כי קיים, זה שווה לי יש קיים. איך מוכיחים את זה? איך אתה מוכיח? הבן אדם אומר לך לא, קיים ויש ואין, זה שני דברים שונים. מה זאת אומרת איך אני מוכיח? אתה לא רואה שזה אותו דבר? לא, הוא לא רואה שזה אותו דבר, לא, הוא לא רואה. מה זה קיים? אז שהוא צריך להגיד לי, מה זה קיים? אז תגדיר קיים. תגדיר לי קיים. תגדיר יש ואין. אם הוא יגדיר לך בשתי צורות שונות, תגיד לו אוקיי, זה אפשרי. זה לא אפשרי. אתה רוצה להתעקש, תגיד מה שתגדיר, רק תגדיר הגדרה, זה הגדרה. אם זה יתערבב, אם פתאום בשביל להגדיר את הקיים ולא קיים, הוא צריך להשתמש ביש ואין, אתה אומר, אבל זה לא קשור בכלל. ונניח שהוא הצליח להגדיר בשתי הגדרות שונות ומושגים אחרים, אלו, בסדר, אז זה אפשרי, אתה צודק, זה אפשרי. אני אומר את זה ככה. אין, אתה צודק, נכון, אפשרי, זהו. כן, אז מה אתה מנסה להבין? מנסה להבין? אתה בעצם רוצה לא להיות קיים, זה בעצם מה, לא להרגיש שאתה קיים, זה בעצם מה שאתה אומר? כן. איזה אינטרס יכול להיות לך בכזה דבר? מה יצא לך מזה? אם לא תהיה קיים, כבר לא יכול, כאילו אם לא תרגיש שאתה קיים, מה יצא לך מזה? פחות הנאה. מה בסדר? כל הדברים הטובים שכל הפנטזיות, הכל אתה מבטר ככה. איך אתה יודע, אולי החלמות יתגשמו. רגע, זה אפשרי? אה? לא להרגיש שאני כאן? כן. איך עושים את זה? במה זה תלוי הקיום? להבדיל בין יש להן, נכון? אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני בטוח שיש הבדל בין יש להן? אז בדיוק אותו מסלול כמו קודם, אם תגיד כן, אני בטוח, יש הבדל, אז אין אפשרות. אם תגיד לא, אני לא בטוח, אז יצאת מהמשחק. ואני יודע לי שאני קיים? לא. אבל זה מה שאמרתי, מה התחלה, לא? אתה בחור חכם, רק עכשיו הבנת את זה. לא, לא רציני. אתה שואל אותי אם זה מה שאמרת מההתחלה? כמובן. למה אתה שואל אותי מה אתה אמרת מההתחלה? מה בסדר? אתה שואל אותי מה אתה אמרת מההתחלה? אתה לא יודע מה אמרת בהתחלה? הלאה. טוב, אוקיי, זה סיימנו? לא. אז תמשיך. מה עדיף להיות? בן אדם מוצלח או לא להרגיש שאני כן? למה אתה חושב שיש משהו שעדיף? מה, אתה עושה לי מלכודת? אתה כאילו אומר, מה עדיף? תבחר זוז. מי אמר שעדיף? אולי זה לא משנה. אתה חושב שזה לא משנה? אני חושב שזה גם משנה וגם לא משנה. אבל אתה יכול להגיד את זה על כל דבר. אתה רוצה שאני אשקר אותך? אבל זה מה שאני חושב. אז תגיד את זה. רגע, אתה רוצה שאני אתן לך? אתה רוצה שאני אתן לך? אז זאת דעתי האמיתית, לא הבנתי אותך. תגיד את זה, באמת מה אתה חושב? שזה גם משנה וגם לא משנה. ואתה רוצה לדעת בתוך הכן משנה מה אני חושב שעדיף? כן. אני חושב שגם זה עדיף וגם זה עדיף. עדיף גם להיות קיים? כן, כן. להיות שניהם ביחד? כן, עדיף. אם אתה יכול שניהם ביחד, זה עוד יותר עדיף. קיצור, אין לך תשובות. אולי התשובות שלי לא מספקות אותך, אולי אין לך הבנה לתשובות. רגע, אבל יש לי שאלה. אתה אמרת שאין לי תשובות. כן. אולי לך אין הבנה. אין לי הבנה? כן. על התשובות שלך? לא, על התשובות שלי, אין לך הבנה. בסדר, אתה יכול לדעת על התשובות האלה על כל שאלה. גם שאלה... רגע, לא מבין, אתה רוצה שאני... אני יכול לענות הרבה דברים, מה אתה רוצה שאני אתן? כאילו אתן תשובות שימצאו חן בעיניך, או שאתה רוצה מה אני חושב? אז אתה אומר, אני יכול לענות, אני יודע שאני יכול לענות. זה לא בסדר שאני עונה את זה? אוקיי, הלאה, מה עוד? האם יש פתרונות קסם? כן. מה? כן. כן? כן. מה, אתה לא אומר, התשובות שלך הן לא פתרונות קסם. בעיניך. מה? בעיניך. שאלת אותי אם לי יש פתרונות קסם או אם יש פתרונות קסם? לך יש פתרונות קסם. כן. אוקיי, יש לי פתרונות קסם, כן. כל השאלות, בחיי היום יום, אין לך פתרונות קסם. למה אתה חושב שאני פתרונות קסם? לחיי היום יום. אם אני שואל אותך שאלות על היום יום. מה זאת אומרת על היום יום? מה הכוונה שואל שאלות על היום יום? מה הכוונה? שאלות... ש...
שאלות על אחרי שאלות. אם אני שואל אותך איך נפטרים ממשהו. נו. אז יש לך, אין לך פתרונות קסם. למה אתה חושב שאין לי פתרונות קסם? אני מבין. רגע, למה אתה חושב שאני פתרון הכסף? לא הבנתי. יש לך, אתה נותן שורות... למי אני נותן שורות? לך אולי? לא, לכולם. לכולם? אתה יודע, שומע את כל התשובות שאני נותן לכל האנשים? לא, בקיצור, יש לך את שורות. מה בקיצור? מה, אתה מציג עובדה, אני אומר לך מי אמר? אתה אומר לי, לא, בקיצור, מה זה? אתה מציג עובדות לא נכונות. יש לך פתרון הכסף לחיים? כן, כן. זה אומר שאין לי פתרונות קסם, אני לא מציג אותם? נגיד שאני לא מציג אותם, זה אומר שאין לי פתרונות קסם, לא הבנתי. אם אתה יום אחד תגלה שאני יודע לדבר בסינית, אז תגיד, איך אתה יודע לדבר בסינית? אתה לא דיברת בסינית? מה הקשר בכלל? אז יש פתרונות קסם מאוד יש קסמים? כן. האם העולם מופזיק עדי בלבד? לא. האם העולם הוא פיזיקלי בלבד? לא. זה במילים אחרות לשאול האם זה מחויב? לא. סיימנו שמה? רגע. אוקיי. אם אתה אומר שבסוף אין שאלה. אני לא אומר שבסוף אין שאלה, אני חוזר בי. אני גם לא חושב שאמרתי את זה פעם, אוקיי? מה נניח, נו? אמרת את זה שבסוף אין שאלה. אולי לא אמרתי את זה. אני שמעתי אתך עוד. אתה בטוח ששמעת אותי אומר את זה? אולי זה מה שהבנת במה שאמרתי, אולי לא אמרתי את זה. יש בסוף שאלה. בסוף אין הבדל בין יש שאלה לאין שאלה. אין הבדל בין יש שאלה לאין שאלה? כן. זה לא אומר שיש שאלה, זה גם לא אומר שאין שאלה. אבל נניח שבסוף אין שאלה, בוא נזכום איתך, נניח שבסוף אין שאלה, אז... אני אומר לך שאלה נוצרת. מה זאת אומרת הכי נוצרת? למה לא? בסוף אין שאלה, לא עכשיו היא נוצרת, מה הבעיה? בהתחלה יש שאלה, אחר כך אין שאלה, מה הבעיה? שאלה נעלמת? כן, למה לא? לא יכול להיות. יפה. ראית שבסוף אין שאלה? תמשיך. מה הקשר בין דיוק ברמיון לבין האמת המוחלטת? אין קשר. אין קשר? אז למה אני צריך לדייק ברמיון? אל תדייק. אז למה אתה אומר לי לדייק? כדי לבדוק אם אתה ערני או לא. כל שאלה מצטרפת. אני בסך הכל לוקח את התפיסות שלו, בודק את המחויב, אם מי אמר זה מחויב, אולי זה לא מחויב, אולי זה לא מחויב. אני אישית אמרתי לך פעם תדייק, לך אישית אמרתי לך תדייק ביום יום? לא יודע. אה? אתה אומר לדייק ביום. אמרתי לך פעם תדייק? לא יודע. יש לי שאלה, שמעת אותי פעם אומר לדייק? ביום יום? יפה. שמעת אותי אומר שזה מוביל לאמת? לא. אז למה אתה אומר שאמרתי שיש קשר? למה אתה אומר לדייק ביום יום? סתם. לא, מה אתה מניח? אתה מניח שיש קשר, אבל אתה שואל אותי למה יש קשר? אין קשר. אבל זה מה שאתה אומר. בוא נניח שאמרתי תדייק, ואז תגיע לאמת. נניח שאמרתי את זה, נניח. בסדר, נניח. שמעת אותי מנמק את זה? שמעת אותי אומר למה זה נכון? אם לא, אז זה סתם, מה יכול להיות שסתם אמרתי? אם שמעת את הנימוק, אז יש נימוק, אם לא, אז אתה אמרתי, אם אתה בוחר להאמין למה שאומרים לך, אתה אמין, בעיה שלך. אז מה האמת? שמה? מה הקשר בין דיוק לאמת? אין קשר. אם אני... מה... אין קשר מחויב, יכול להיות שיש קשר, אבל אין קשר מחויב. אין קשר מחויב? האם יש קשר מחויב כלשהו בין האמת המוחלטת למשהו? קשר כלשהו יש, תמיד. האם קשר מחויב? כן, אין. יש אפילו משהו הפוך, כאילו אם אתה רוצה את האמת, אם אתה תדייק יותר מידע, אתה תתרחק מהאמת. המוחלטת לפחות. יש שתי אמת, יש אמת מוחלטת ואמת יחסית. אם אתה מדייק, אתה מתקרב לאמת היחסית ומתרחק מהאמת המוחלטת. יש
שמעת אותי? לא. אם אתה מדייק, אתה מתקרב לאמת היחסית ומתרחק מהאמת המוחלטת. למה אתה אומר את זה? סתם. האם יש דרך סבורה כלשהי לאמת המוחלטת? כן. מה זה אמת מוחלטת עבורך? לא יודע, משהו זה עבורך. אוקיי, מה שזה עבורי בסדר. אז תמיד תחפש את האמת המוחלטת, וזה הדרך הסלולה להגיע לאמת המוחלטת. אז לדייק כל הזמן? מה זה קשור לדייק? אמרתי אמת מוחלטת. תמיד תחפש את האמת המוחלטת. אמת מוחלטת ולדייק זה אותו דבר מבחינתך? לא. אז למה אתה אומר לי לדייק? מי אמר לדייק? איך הרבבת עכשיו לדייק? קיצור, עד היום עכשיו אמרת לדייק סתם, אמרת. מי אמר שזה סתם? כי אמרת שזה לא מבין... אם אתה לא מבין את הסיפה, אז אל תעשה זה, כמו שמישהו אומרים לו, תעשה שיעורי בית. אני שואל אותך מה הסיפה. כדי שהדברים יהיו מדויקים. אתה נגיד מקבל משכורת. אתה מקבל משכורת לפעמים? מה? חשוב לך שהמשכורת תהיה מדויקת, או אתה מוכן שיהיה פיקוש? כן, חשוב לי שתהיה. למה חשוב לך שיהיה מדויק? למה חשוב לי שתהיה מדויק? למה חשוב לך שזה יהיה מדויק? אז תעבוד קצת בחינם. לא רוצה להבין. למה לא? מה הקשר? למה זה צריך להיות מדויק? למה לדייק? זה חשוב שזה יהיה מדויק. כן. זה מה שאמרתי, תדייק. מה הקשר בין זה לאמת המוחלטת? אני לא אמרתי שיש קשר. אתה אמרת שיש קשר. למה אתה אומר לדייק? מסיבה אחרת. למה? כדי שדברים יהיו מדויקים. אתה רוצה סתם לעבוד בחינם? תדייק. תקשיב. תקשיב, נגיד שאתה עובד, ברור, כן, זאת הסיבה, נגיד שאתה עובד, נגיד אתה עובד, ויש לך בעבודה לבצע משימה, אם תדייק, אתה תעשה אותה יותר טוב, אולי יתנו לך על ה... אולי תסיים את המשימה קודם, לך תדע. ויתנו לו עוד עבודה. קיצור, אני לא הבנתי מה הלך הסלולר לאמת מוחלטת. אמרתי לך. לחפש אותה. כן, כמה שיותר, קודם כל, כמה שיותר. ואם היא לא קיימת. אז אתה עכשיו בכלל לא יודע אם היא קיימת או לא. אתה אמרת שאתה סומך על ההגדרה שלי, שמות לך, תגדיר אותה, אמרת מה שאני חושב. כן, מה אתה חושב עליה, אם אתה מוכן? מה אני אמור לחשוב עליה? אני אשאל אותך. אני חושב עליה רק דבר אחד, שאם תחפש אותה כל היום, תמצא אותה. כל היום? כן, גם בלילה, אבל צריך. 24 שעות? יש לך שעה מנוחה ביום, מותר לך. אתה צריך להגדיר אותה. אני צריך להגדיר אותה? כן. למה אני צריך להגדיר אותה? תגדיר אותה. למה שנגדיר אותה? שאני אדע ללכת. אמרת אבל שאתה... מה זאת אומרת שאתה ללכת? לאיפה אתה רוצה ללכת? שאני אדע מה לחפש. מה אתה מחפש? אתה רוצה לדעת מה לחפש? כן. מה זה מה לחפש? אתה מחפש מה לחפש כאילו? כן. למה לך? אל תחפש. מה לחפש? תחפש טוקים שלושה ראשים. משהו. מה שבא לחפש? תחפש, לך תחפש. אתה מסתלבט, אני רוצה לדעת מה לחפש. מה זה מה לחפש? אל תחפש, אתה בא, אני רוצה מה לחפש. אבל מה ההגדרה שלה באמת מוחלטת? מה זה משנה לך מה ההגדרה שלה באמת מוחלטת? בשביל למצוא אותה. אה? בשביל למצוא אותה. למה אתה רוצה למצוא אותה? לא יודע. נו, אז אתה מסתלבט עליי? אני רוצה למצוא אותה. מישהו עכשיו הבוס שלך יגיד לך, אני רוצה שתסביר לי משהו מסוים, תגיד לו בשביל מה, אני אגיד לך כי אני רוצה, תגיד לו אתה רוצה שאני אעשה את זה, אני אגיד לך לא, אני רוצה שתסביר לי, מה הקשר בכלל? אני לא יודע. אתה לא רוצה למצוא אותה ואתה רוצה שאני אשקיע משאבים ולהסביר? לא, אני כן רוצה. תסביר איך היא נראית? אני רוצה... למה אתה רוצה למצוא אותה? למה אני רוצה למצוא אותה? כן. אתה רוצה שאני עכשיו אתאמץ, יסביר לך הסבר שלם, ואתה סתם מסתלבט, אני רוצה למצוא את האמת המוחלטת, מי יודע, אולי פתאום תתחרט וסתם בזבז לי את המשאבים. אוקיי, יכול להיות שפתאום תתחרה, תגיד, לא רוצה למצוא אותה? אתה בא לחנות לקנות מוצר, אתה מבקש ממנו שאסביר לך, אסביר לך, אסביר לך, ואתה אומר לו, אבל אני לא בטוח שאני רוצה לקנות, אבל תסביר לי, תסביר, תסביר, אומר, אתה בכלל רוצה לקנות? אמרו לו, אני רק מתעניין. אתה רוצה למצוא את האמת? למה אתה רוצה למצוא את האמת המוחלטת? בשביל לדעת... בשביל לדעת מה? בשביל לדעת
מה האמת? בשביל לדעת מה, מה אתה רוצה לדעת? מה המצב הכי טוב שאני יכול להגיע לו? אז תשאל אותי, מה המצב הכי טוב שאתה יכול להגיע לו? למה אכפת לך האמת המוחלטת? מה זה קשור לאמת המוחלטת? אין קשר. אין קשר בין האמת מוחלטת למצב הכי טוב שלנו. אין קשר. אני רוצה לדעת מה פשר העולם. מה פשר העולם? כן. יש קשר בין פשר העולם לאמת המוחלטת? אין קשר? יש קשר הפוך. אם תצמד לאמת המוחלטת, לא אכפת לך מה פשר העולם. אז יש קשר. קשר הפוך אבל. אתה רוצה למצוא את פשר העולם, אבל אם אתה תתקרב לאמת המוחלטת, אתה לא תדע מה פשר העולם. למה לא? כי כשיודעים האמת המוחלטת, אז כאילו אין הבדל בין יש פשר לעולם או לא, אז אי אפשר לדעת מה פשר העולם, כי אין הבדל בין יש פשר ואין פשר. אז מה האמת המוחלטת, מה היא נותנת? כלום. רק דבר אחד. אם תדע את האמת המוחלטת, הדבר אחד שזה ייתן לך, זה... שאתה יודע, את האמת המוחלטת, חוץ מזה לא נותן לך כלום. כלום? שום כלום. אתה רוצה להוסיף שום, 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 כלום, כלום, שום, שום כלום. הדבר היחיד של לדעת את האמת ייתן לך, זה לדעת את האמת. מעבר לזה, זה לא ייתן לך כלום. אוקיי. אתם הבנתם את זה? אם תרצה לדעת את האמת בשביל לדעת את האמת, תדע את האמת. אם אתה רוצה לדעת את האמת בשביל... לא, אל תרצה. אל תרצה. אם אתה רוצה לדעת האמת בשביל משהו, בשביל פה, בשביל שם, זה לא קשור לאמת המוחלטת, זה אמת אחרת. היא לא תיתן לי כלום מה האמת המוחלטת? היא תיתן לך רק דבר אחד, שתדע מה היא. בחיים יום יום מה היא תיתן? כלום. כלום? כלום. למה אני אתרוך להגיע אליי? אל תתרוך. אתה מצאת אותה עד היום? לא. אתה יודע למה לא מצאת אותה? לא. כי אתה לא תורך, אתה פועל בשכל. כן, מה? אתה פועל בשכל, אתה לא תורך. למה לא מצאת אותה? כי אתה לא מחפש אותה, נכון? יותר מדי, נכון? נגיד. למה אתה לא מחפש אותה? כי אתה בחור חכם, הבנת שחבל לחפש אותה, לא תיתן לך כלום. אתה ראית איזה חכם אתה? פעם שנייה שאנחנו מגנים את זה כבר. הלאה. אמת המחלטת לא תיתן לי כלום. היא תיתן לך לדעת אותה. אתה רוצה לדעת האמת המוחלטת? בשביל לדעת האמת המוחלטת, אתה רוצה? לא. אני רוצה שאתה מילים עכשיו. אז חבל, ותר עליה, לך למקום אחר. זה כמו להגיד, אני רוצה להיות, זה כמו שתשאל, אם אני לא יהיה קיים, מה יצא לי מזה? לא תהיה קיים. מה? שאני אסבול פחד. אבל אתה לא יכול לסבול פחות, אתה כבר לא קיים. מי שלא קיים, לא סובל. לא, הוא לא סובל פחות, הוא לא יודע שהוא לא סובל אפילו, הוא כלום. מה אתה רוצה? אתה אישית, מה אתה רוצה? אוקיי, אני אדביך. לא זה בירה. נגיד, מה ההבדל בין רמות לשמה? למה אנשים, נגיד, ש... אנשים? כן. על איזה אנשים אתה מדבר? אתה צריך לתת לי שמות וכתובות. למה אנשים כשהם... איזה אנשים? לא משנה, למה אנשים? איזה אנשים? איזה? יש לך מישהו כזה שאתה יכול לתת לי דוגמה ממנו, להגיד לך אין הוא? למה איך אני? אתה, אוקיי. איך אני, נגיד כשאני בדיכאון, אני מעדיף לישון. איך השינה עוזרת לי לצאת מדיכאון? אחרי שאתה מתעורר, אתה לא בדיכאון? כן. לא, זה לא עוזר לך. למה כשאני תוך כדי שינה, זה פותר לי את הבעיה? אתה בטוח שתוך כדי שינה אתה לא בדיכאון? כן. ותוך כדי שינה מה אתה עושה? אני עושה עכשיו דברים אחרים. נו, אז תחשוב על דברים אחרים. אז זאת התשובה, כי אתה חושב על דברים אחרים. יש הבדל בין... הנה, זאת התשובה, כי אתה חושב על דברים אחרים. לא, כשאני יושב, אני לא מרגיש את הקיום שלך. אז איך אתה חושב על דברים אחרים אם אתה לא מרגיש את הקיום שלך? אתה יכול לחשוב על דברים בלי להרגיש את הקיום שלך? אני חושב על דברים... דרך אגב, בן אדם שהוא מאוד מאוד רעב, אם הוא הולך לישון, הוא עדיין יחלום על אוכל. זאת אומרת, אם כשאתה בדיכאון ואתה הולך לישון, אתה שוכח את הדיכאון, סימן שאתה לא כל כך בדיכאון. אם יש לך רצון שאתה מאוד רוצה אותו, גם כשתישן אתה תחלום עליו. אם כשאתה ישן אתה לא חולם עליו, סימן שאתה לא כל כך רוצה אותו. אבל אני מרגיש את הקיום שלי בצורה אחרת. זה אחד הסימנים לבן אדם שרוצה לדעת אם הוא רוצה משהו, תבדוק אם אתה מסוגל לישון ולשכוח, אז אתה לא כל כך רוצה עליהם. אם גם תוך כדי שאתה ישן, זה מה שאתה חולם עליו, אז אתה רוצה עליהם, או יותר רוצה עליהם. הלאה, כן, תמשיך. אז מה ההבדל בין
אני חושב שכשאני יושב, כן, אז המחשבות הן זורמות יותר. זורמות יותר? כן. מה זאת אומרת, הם כאילו אתה חושב את המחשבות בשנייה? אתה פחות מחובר אליהם? אני פחות מחובר למחשבות. למה? תוך כדי שאתה ישן אתה פחות מחובר למחשבות? כן. למה זה אומר שאתה פחות מחובר אליהם? אני פחות משייך אותם אליי. אתה ישן אמיתי או מדמיין שאתה ישן? לא, כשאני ישן. אוקיי. אתה אומר שכשאתה ישן אתה פחות, אתה עוד פעם כשאתה ישן, מה אמרת? אתה פחות משייך את המחשבות לשלך? אני חושב שהדרך... אני חושב ש... שאושר זה כשאני חושב שהחיים הם חלום. אוקיי, אז מה השאלה? איך אני מרגיש בחיי היום היום שהחיים הם חלום? אתה חושב ש... מה זה אומר חלום? שאני לא מחובר ל... ל... לכל המחשבות והרצון. לא באמת. שאתה לא מחובר ל... לכל ה... הכל הדאגות שלי, אני לא מחובר לזה. וכשאתה ישן ואתה חולם על, על איזה בעיה, אתה לא מחובר לבעיה? לא. גם תוך כדי חלום אתה לא מחובר לבעיה, זה מה שאתה אומר בעצם. אני לא באמת מחובר לזה. מה גורם לך להיות מחובר, מה גורם לזה שבחלום אתה לא מחובר לבעיה? איך זה קורה פתאום? לא יודע, זה קורה עצמו. אולי זה בגלל שאתה במצב של שכיבה, יכול להיות? לא. אתה בטוח? את אומרת שזה קורה מעצמו בעצם. כן. אם זה קורה מעצמו, אז אין לזה פתרון. פתרון. את אומרת שזה קורה מעצמו. אם כשאתה ישן מעצמו, פתאום אתה לא מחובר למחשבות, אז אם זה מעצמו, אז מה אפשר לעשות? אתה רוצה משהו שקורה מעצמו, לשאול איך לעשות לו באופן יזום, זה קורה מעצמו, אבל... אם אני יכול להגיש... אתה הבנת אמרתי? כן. כן, אם זה משהו שקורה מעצמו, אבל לא יכול. אתה אומר לי שזה קורה מעצמו, אז זה מה יש? הלאה. אם אני יכול להגיש... כן, אתה יכול להרגיש את זה. שאני ישן מתוך חלום. כן, אתה יכול להרגיש את זה. האם אתה יכול להרגיש את זה? כן. ואז אני לא אהיה מחובר, אני לא... דאגות שלי הם לא... נכון, אמת. איך עושים את זה? אז אני שואל אותך עוד פעם, מה אתה חושב שגורם לך להיות מחובר למחשבות? מה שאתה צריך לעשות, בוא נקצר לך, זה כל פעם שיש מחשבה. רגע, בחלום, כשיש מחשבה, מה אתה חושב? כאילו, מה בדיוק ההבדל? שמה אתה חושב שם? שאני... אתה אומר, זה לא שלי המחשבה, כאילו? כן. גם פה שיש לך מחשבות, תגיד, זה לא שלי המחשבה, זה לא שלי המחשבה. להגיד לעצמי את זה? תחשוב שעכשיו אתה בחלום. איך אתה יודע שאתה... אתה לא בחלום עכשיו, אתה בחלום או לא? לא. איך אתה יודע שלא, אולי כן? כן, אני מרגיש שאתה... אני באמת דואג. אז אולי אתה בחלום, שאתה מודען. אבל מי החליט שאתה לא בחלום? אולי אתה עדיין בחלום, אתה רק מודען. כי זה נראה אמיתי. לי זה לא נראה אמיתי, החלום על שבועות שלך. למה אתה אומר שזה נראה אמיתי? כי